רציתי להתייחס לאיזשהו נושא שמאוד מטריד אותי. לא מעט אנשים פונים אליי כשהם נמצאים בתוך תהליך של דיטוקס, ניקוי רעלים, והם מטופלים. יש מישהו שמלווה אותם, מטפל, מטפלת, יועץ, יועצת. אז השאלה שלי היא, האם אתם לא מרגישים בטוחים בבן אדם שבחרתם שילווה אתכם בתהליך? אז יש פה איזשהו משבר אמון. אתם בחרתם בן אדם שיקח אתכם איזושהי דרך, ואם אתם לא סומכים עליו, אז יכול להיות שאתם לא במקום הנכון. אולי משהו בקשר ביניכם לא עובד, ואתם צריכים לשדר את זה החוצה, ולבקש שיעשה את זה אחרת, כדי שאתם תרגישו בנוח לשתף, ולא תפנו למישהו חיצוני. עכשיו, אם אתם לא סומכים על אותו בן אדם, כנראה שמשהו לא יעבוד לכם. וגם אם אתם מרגישים שאתם באיזשהו מבוי סתום, תשתפו, תשדרו את זה למי שאתם בחרתם. אני חושב שמישהו שהוא לוקח אתכם מהלך, איזושהי דרך, הוא מכיר אתכם, הוא יודע מה המצב הגופני שלכם, הרגשי שלכם, זה הבן אדם הכי טוב בשבילכם באותה נקודת זמן. אם אתם עכשיו פונים החוצה, אתם כבר לא בתוך התהליך שבו התחלתם, ואתם כבר הולכים בדרך חדשה. יכול להיות שזה לא מתאים לכם, ובאמת, כדאי לכם להחליף בן אדם, אבל אם לא, תעשו כמה שאתם יכולים כדי להישאר נאמנים לדרך שבחרתם. ואם זה לא מתאים באיזושהי צורה, תגידו תודה רבה, תיפרדו, ותתחילו משהו חדש. ולכם, מטפלים, מטפלות, תהיו קשר יומיומי רציף עם מי שאתם מלווים. אם משהו שם לא עובד ואתם לא ראיתם ולא הרגשתם, זה חלק מזה, זה גם אחריות שלכם. אתם צריכים לבדוק ולשאול את הבן אדם שמולכם אם הוא מרגיש טוב, אם הכל עובד כמו שצריך, אם הוא מקבל את המענה המתאים, אם הוא מרגיש שמקשיבים לו, אם הוא מרגיש שיש לו למי לפנות. צרו קשר, תצאו החוצה ותהיו בקשר עם המטופלים שלכם. בהצלחה.